ממש שמחתי ככה, שאני אחרי גל וכל הדברים המדהימים שראינו, כי באמת אחד הדברים שעולים שם, זה אפילו הפרופסור באדריכלות, אמר שלא, שצריך צוות וליווי, ואנחנו בעצם רוצים עכשיו לקחת את הנקודה הקיצונית השנייה, סליחה, שבעצם כל אחד יכול. וזה מה שאני רוצה מאוד להביא לחינוך, שמורים ותלמידים וכל אנשי קצה בעצם יכולים גם לבנות ולא רק לצרוך. אז התפיסה שאני מתבססת מן הסתם, אני חוזרת ככה לוותיקים ולגדולים, שבאמת אנחנו רוצים שהטכנולוגיה תביא שינוי לחינוך. אנחנו מתייחסים לטכנולוגיה ככלי לחשוב איתו, זאת אומרת, אני כבר מכוונת לזה שהתהליך מעניין אותי לא פחות מהתוצרים. בכלים שאנחנו ראינו בסביבות הווירטואליות שאני מכירה והכרתי מהרקע המקצועי שלי, באמת דיברנו על, הכרתי VR או את כל העולם של המדומה בעצם ושל עולם של מציאות מדומה, פחות הכרתי אז מאושרת, באמת מדובר על כלים סגורים, הסביבות שהם פיתחו אותם, השקיעו בהם הרבה מאוד כסף, משאבים, ידע, ולמעשה מיועדות למשהו מאוד ספציפי, מדהים. ואני רואה גל איך האוניברסיטה מנסה לחשוב כמה כסף השקיעו בבנייה של המוח התלת-ממדי, איפה עוד אפשר להשתמש בו, וזה אל מול הכלים הפתוחים שהם באמת מהווים לכל אדם שמשתמש בטכנולוגיה, פרטנר לחשיבה איתו, אמרתי, כן, הנה, פרטנר לחשוב איתו, משהו ככה שמשנה את החשיבה שלנו, והמטרה שלי באמת הייתה בשילוב, ואני כל הזמן ומדברת ככה בזהירות, תכף תראו דברים, באמת כיתה ג' ככה, מבחינת טכנולוגיה, אבל באמת שסטודנטים וכל סטודנט, ולא רק מי שאוהב והגיש לכל קורא, אלא באמת כל אחד יכול לחשוב על חינוך, טכנולוגיה ולמידה. אז אני בעצם רוצה להראות לכם באמת פרויקטים שעשינו במכללה, סטודנטים עשו, כן? חשוב להגיד, של מציאות רבודה, של ההשערה של העולם האמיתי במידע וירטואלי, מאפיינים ומוחשבים, סצנות אינטראקטיביות, תלת מימד, זה באידיאל של ההגדרה, אבל בעצם, רגע, אנחנו מדברים על טריגרים, וזה הדברים שלי היו מאוד מאוד חשובים, שבעצם סטודנט שפוגש טכנולוגיה, יבין גם מה קורה שם, ואיזה תהליכי חשיבה זה יזמן לו כשהוא עצמו ינסה לפתח, אז אנחנו מדברים על טריגרים במציאות האמיתית, אני מניחה שמי שיושב פה ככה מכיר, אבל זה מושגים שאנחנו עובדים עליהם מן הסתם בקורס, טריגר כמו תמונה, מיקום או זמן, שאל מול התמונה הזאת בעולם האמיתי, מופיע או מודל תלת מימד, אנימציה, סרטון וידאו, טקסט, תמונות, אודיו, הבלגתי את מה שהסטודנטים באמת היה להם יותר זמין ונגיש להשתמש, אפשר משחקים, רשתות חברתיות, פעילויות ומטלות. הפרויקטים שעשיתי במהלך השנים, פחות תיעדנו אותם, זאת אומרת, יש לי כל מיני תמונות לא הכי מוצלחות, אז ככה הבאתי קטע קטן להראות לכם, מווידאו על VR, רואים את הווידאו או שעברתי? רואים את הווידאו? לא, לא רואים את הווידאו. את צריכה לסגור ולפתוח את השיר. כן, כן, כן. אני אעשה לכל המסך, ואז יהיה לי הרבה יותר... כאן, אני לוקחת טיפה קדימה. רק שתראו שנהיה בטוחים שאנחנו מבינים מה בעצם יכלו לעשות הסטודנטים. בעצם מה שאנחנו רואים פה זה שהעיתון, התמונה בעיתון, כשאני מפנה אליה את הטלפון, היא מעלה את הסרטון. נכון? פשוט לכאורה, אבל באמת... עם פוטנציאל, ככה ראיתי ששאלו פה על חינוך, מי שמתעסק בחינוך ובתהליכי חשיבה, יש פה פוטנציאל מאוד מעניין לחיבור בין העולם הפיזי לעולם הדיגיטלי. רגע, חוזרת למצגת שלי. אז אני רוצה עכשיו רק לשתף אתכם בשאלה מאוד שעניינה אותנו, אז רגע, אז מה עושים עם הדבר הזה, הכל כך פשוט הזה, שאנחנו מפנים את הטלפון לתמונה, או ללוח, ומקבלים רבדים נוספים, רבדים דיגיטליים נוספים. אז אני אשתף אתכם בפרויקטים שעשינו מ-2015. אני את המציאות הרבודה סיפרתי ככה מה היה עם הרקע שלי בסימולטורים, אבל כשסיימתי את הלימודים, התחלתי לעבוד עם אסנת דגן, שמי קול, ראיתי אותך פה.
ועבדתי אצלה בצוות באיזשהו מפגש, היא אמרה לי, שרון, תגידי מה, מציאות רבודה, 2013, כן, זה אסנת היצירתית. אמרתי, אין לי מושג מה זה. אוגמנטד ריאליטי, כבר התחיל משהו, קראתי משהו, איפה נתקלתי, והתחלנו שתינו לחקור, אז אסנת כל הקרדיט לך, לכל הפרויקטים האלה, ל-105 פרויקטים שעשו ועושים בימים אלה עם אפליקציות חדשות. התחלנו לעבוד עם אורסמה, מכירים פה? מישהו לא רואה? פתחו רמקול, אני לא רואה את הצ'אט. כן, מכירים, הבעיה עם אורסמה שאת נשארת לעמוד עם הטלפון מול התמונה, במקום אולי QR קוד היה יותר טוב שאת יכולה להמשיך בטיול שלך. אז בואי אני אספר לך בדיוק, את כבר מגיעה לאתגרים, אז קודם כל אורסמה מסתבר אחרי חקירה לא קטנה, זה שאפשר להגדיר מראש שברגע שאתה רואה את זה, אתה יכול, ברגע שיש לך את הטריגר, אתה יכול לקחת את הטלפון לצד ולהמשיך לצרוך ולעשות את הפעילויות, אבל היה צריך לדעת להגדיר את זה, היא לא הייתה תוכנה הכי ידידותית, באיזשהו שלב גם HP ריביל קנו אותה, וזה כל האתגרים של המשתמש שבאמת אין לו את הליווי הזה של, של גל, של צוות, של בסדר, אני מתעסקת עם טכנולוגיה ולמידה, אבל אין לי את כל הנגישות והזמינות, ובוודאי שאין על מה לדבר על תקציבים, כן? אני מרצה מן המניין במכללה. אז אורסמה מצאנו, חקרנו ביחד עם הסטודנטים, חקרנו בעצם מה היא מאפשרת, אז כן, זה אחד האתגרים שהיו, מצאנו איך משתתפים, אבל אז היא נרכשה על ידי HP ריביל ועברה שינויים ומחקו לנו חלק מהתכנים בענן, ואז לא ויתרנו, עשינו ב-HP ריביל, ואז גם היא באיזשהו שלב קיבלתי הודעה שרוני קרא, למרות כמויות המידע הענקיות שיש לך אצלנו בענן, וזה לא כולל את הכמויות של המידע של הסטודנטים שלי, אנחנו נאלצים למחוק הכל, נסגר. זהו, וגם נכנסה הקורונה, אז עשינו קצת פחות פרויקטים, ופה זה האייקון למטה, זה מה שאני מנסה עכשיו, זה נקרא אולה AR, וככה, אם מישהו ניסה כבר, זה בחיפושיי בקיץ האחרון, זה מה שהעליתי, והתחלנו לעבוד גם עם זה, והרעיון באמת, באמת הוא לפצח מה החיבור הזה הקטן בין הטריגר בעולם האמיתי לרבדים הדיגיטליים יכול להביא לחינוך, להוראה, לתהליכי למידה, ודווקא פרויקט שלא בחרתי לספר עליו, אבל כתבו פה כלכלה, הייתי חייבת, יש לי סטודנטים שלקחו את תלוש המשכורת של המורה, תלושי המשכורת הם מורכבים תמיד, אבל תלושי המשכורת של המורה הם מאתגרים במיוחד, ובאמצעות מציאות רבודה הכניסו לכל חלק וחלק הסבר על מה בעצם מדובר בכותרת הזאת, מה אתה צריך לעשות, מה אתה צריך לחפש, עשו עבודת פרח על העניין הזה, ובעצם מה קרה להם מבחינת הלמידה זה כל התהליכים של החקר, של החשיבה, של לראות מה הם עושים. ואני אשתף גם ואגיד שראיתי פה את תמר שמיר, ואחר כך אנחנו עושים, כל אחד מציג את הפרויקט שלו, אנחנו עושים הערכת הביטים באמצעות מכוון הערכה שהם בונים בהתאמה למכוון של שמיר וקלי, ראיתי אתכם פה, אז הם לוקחים בעצם את המכוון הזה ומתאימים אותו, בונים ביחד מכוון שמציגים את כל הפרויקטים, ונכון בדיוק כשבנו את המודל הבינו בדיוק את הטופס צודקת, אני איתך. זהו, אז אנחנו מדברים על 105 פרויקטים שנעשו מ-2015 עד 2022, טרום קורונה, ועכשיו טיפה יש חדשים שמתחילים עכשיו, שבאמת אפשר לחזור ולהיפגש ולהיות בעולם הפיזי שיביא את הטריגרים של העולם הדיגיטלי, סטודנטים בהסבות, במצוינות, בחינוך מיוחד, זה פשוט כל הסטודנטים שלצערם נפלו תחת הקורסים שלי, ולא הייתה להם ברירה, וזה עוד פעם אתגר כשמשלבים טכנולוגיה קצת יותר מורכבת, לא קצת, לא ידידותית הרבה פעמים, וגם פורצת דרך בחשיבה לפחות, זה לא סטודנטים שבחרו, וזה גם דבר שכשהגעתי למיכאל שלווינסקי למדתי להכיר, ללמד טכנולוגיה, בשילוב של טכנולוגיה, טכנופדגוגיה, אנחנו קוראים לזה היום, טכנולוגיה ולמידה, בהקשר של סטודנטים שלא בחרו ללמוד טכנולוגיה ולמידה, אני באתי באוניברסיטה, כל מי שהיה שם בחר ללמוד טכנולוגיה ולמידה, כל מי שבא ליום עיון הזה, זה מעניין אותו, בחרתם להיות, לא כך היו המשתתפים של הקורסים שלי, הם לא בחרו בזה, ובאמת הרעיון היה בעיקר לנסות לראות
מה הטכנולוגיה יכולה להביא לחשיבה, וכשאני מדגימה להם בהתחלה, מראה ספר ישן, בכוונה לוקחת איזה ספר ישן, מראה להם איך עולה על זה מודל תלת-ממדי שרוקד, או איזשהו סרטון שמרחיב, אז אומרים, אבל מה אני יכולה לעשות עם זה? כאילו, למה זה רלוונטי לי? שרון, בבקשה, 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 תלמדי אותנו אפליקציות פרקטיות, שיהיה לנו שימושי בכיתה, כל מי שמתעסק פה בהכשרת מורים, מכיר את, את הבקשה הזאת. אז זהו, אז מה שאני רוצה קצת לספר לכם זה מה עושים עם זה, כי אני חושבת שזה עולה מאוד מאוד משמעותי, ולהביא את זה מתוך מה שהפרויקטים שהסטודנטים לחינוך בחרו לעשות. מתנצלת מראש, תמונות ממש לא משהו, אשת שיווק קטנה מאוד אני, ואני צריכה איזה מלווה מעכשיו שיצלם ויראה, אבל בעיניי מה שמעניין זה באמת הנושאים. אז לא מפתיע, יש לי לא מעט סטודנטים לחינוך מיוחד, אני לומדת הרבה בחינוך המיוחד, הנושא של הנגשה. כיצד מציאות רבודה יכולה להנגיש? תכף אני אראה לכם דוגמאות. הנושא של הרחבת ידע, עוד ידע, ראינו בעיתון, אנחנו רואים את זה הרבה. ההשערה של חומרי לימוד, שזה בעיניי מאוד מעניין. השאלה היא היום לא אם ללכת על דיגיטל או לא דיגיטל, השאלה היא באמת איך אנחנו יוצרים רצף, וזה אני מנסה גם לעבוד איתם בתפיסת עולם, רצף בין העולם הפיזי לעולם הדיגיטלי, פלורידי, מי שקורא אותו, מדבר על און-לייף, כאילו זה חלק בלתי נפרד בחיים שלנו, ואיך אנחנו בעצם נעים מהעולם הדיגיטלי לעולם הפיזי, ויש הרבה מאוד עבודה על ההשערה של חומרי לימוד קיימים פיזיים, שהמציאות רבודה מאפשרת לנו, לא צריך להגיד, אבל בספר הוא יכול לדפדף, ובספר הדיגיטלי הוא לא יכול, אז יש לו גם וגם, עשו הרבה מאוד מסחוק, כאילו הפכו פעילויות למידה למשחקים באמצעות זה, עשו משחוק בעצם, וגם השתמשו במשחקים קיימים, והוסיפו להם רבדים של למידה, התעסקו בזהות, שזה אותי תמיד נורא מעניין, וגם השתמשו בזה כפלטפורמה להעלות רבדים על תוכן סגור, כמו ספר של הבעיה עצמית, אז אני אראה לכם על מה אני מדברת. הנגשה, הבאתי כמה דוגמאות, אבל פירטתי את כל הדברים שעלו, דברים חזרו גם, היה לנו הקראה למשל, שיש ספר עם הקראה, סרטונים של שפת סימנים, קבוצה של סטודנטים לקחו את הספר מעשה בחמישה בלונים, בטוחה שכולם פה מכירים, והעלו עליו סרטונים של שפת הסימנים, כל הספר הפכו אותו לספר שאפשר לראות אותו בשפת הסימנים, פה אנחנו רואים את ה... דאודורנט ומשחת השיניים, סטודנטים בחינוך מיוחד, שוב, הכינו פרויקט לאוכלוסיות באמת עם לקויות יותר מורכבות, עם סרטוני הדרכה שהם יכולים להשתמש במקלחת, הם אומרים כל פעם עולה שהם לא יודעים איך, שצריך שוב ושוב להסביר איך להשתמש בנושא של היגיינה שעוסקים בו בחינוך מיוחד, אז סרטונים שלנו מסבירים להם שהם יכולו לקחת אותם, איתם למקלחת איפה שאף אחד או פחות מתאים באיזשהו גיל שאימא כבר תיכנס כל פעם, הם עשו סרטוני הדרכה מקסימים לכל האובייקטים האלה. יש לנו באמת, אז ראיתי פה את המעשה בחמישה בלונים, הרבה מאוד עבודה עם סרטונים, הנגישו את המשחק נחש מי, לתלמידים, הנגישו חוקים, חוקים אנחנו קוראים תמיד בקופסה מאחורה, נכון? יש טקסט ארוך כזה שצריך לקרוא מה החוקים של המשחק, הכינו סרט עם הסבר על חוקים שאפשר לראות במשחק, על כל קלף בטאקי נתנו לו הסבר מה בעצם התפקיד שלו, ונתתי פה את הדוגמה כן דווקא של הנגשת תלוש השכר למורה, כל הנושא של הנגשה עולה מאוד מאוד חזק בקורס, שפת סימנים, באמת מעבר בין וידאו לאודיו. הרחבה של הידע זה גם דבר שמתבקש ממש, וזה מה שאנחנו נראה הרבה פעמים במציאות רבודה, לוקחים משהו בספר, ומי שרוצה עוד מידע, מוסיפים עוד רבדים של סרטונים, חיבורים, תכנים שהם הכינו, באמת במגוון של תחומים, הרבה מאוד מתלבשים על המפה, או על גלובוס, על המפה שבכיתה, ומוסיפים רבדים עם כל מיני תכנים על המפה. יש לי פה איזו שאלה שאני לא עוקבת אחריה? יש תוספות. תוספות מעולה מעולה. אז פיתוח עולם, כן, זהו בדיוק, אז אני רואה, גם אצלנו עלה נושאים באמת חברתיים, בריונות גם היה, לא זוכרת אם נתתי פה בדוגמאות.
הרבה עיסוק בהרחבת הידע הכללי, נורא מטריד את הסטודנטים, כמו שאותנו מטריד מה הם יודעים, ואם הם יודעים מי היה ראש הממשלה הראשון, אז זה מעניין שהשאלה הזאת מטרידה אותם גם ביחס לתלמידים, הרבה מאוד ניסיון לקחת חומרים של עיתונות או עדכניות, ולקחת ולשים סמלים בכיתה, להוסיף עליהם עוד מידע, יש לנו סמלים בכיתה, הוסיפו לסמלים, סרטונים, תוכן נוסף, רקע, היה פרויקט נורא נחמד שעשו על שלטי רחוב, ואפילו עשו את זה על בגוגל ארס, שאתה יכול לראות, הם לקחו את השלטי רחוב, הרי אם אתה לוקח את הטריגר, הוא נכון גם לעולם הפיזי, אם משחררים אותו מהלוקיישן, ואז כל השמות של הרחובות, הם נתנו סרטונים שמסבירים, לקחו אזור בתל אביב, הסבירו על השמות של הרחובות באמצעות רבדים נוספים דיגיטליים. דיברתי על ההשערה של חומרי לימוד, דפי עבודה אין ספור, עם פיגומים ללמידה גם, זה היה מאוד נחמד. היה לי דפי עבודה, לא היה לי צילום, דפי עבודה של מורים למתמטיקה, שהוסיפו עליהם, וזה נכון שפה גם QR היה יכול לשמש בקלות. פה אנחנו רואים סימניות של ספר תנ"ך שחיברו בין הספר לפרויקט של סרטוני תנ"ך ברשת. קחו את כל הסרטונים, מיפו אותם לפי הפרקים, נורא יפה, פרויקט של מוסבת. דרך אגב, חלק מהקורס, קורס אחד היה מקוון לגמרי. כל הפרויקט היה מקוון, רק התערוכה בסוף הייתה פנים על פנים. משחקים, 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 על ההמון, משחקי מסלול, משחקי לוח סביב תכנים מגוונים. הנגשה של משחקים, זה נורא נחמד, היא פה מסבירה על הערים. נראה לי שאולי פה יש לי איזה סרט באיזה איכות ירודה. רואים אותו? אבל אתם רואים פה, הם לא מזיזים, בדיוק כמו שהעירה פה מישהי בהתחלה, לא מזיזים בעצם את הטלפון, למרות שיש לנו דרך, וגם מיפתה את כל הערים והרחובות במונופול. אחר כך היה גם פרויקט שעשה מונופול לצרכיו, לפי מונופול מותאם, שהם בנו גם את גם את המונופול עצמו. רגע. הפרויקטים היותר מעניינים בעיניי זה הפרויקטים שעסקו בזהות, פרויקט הדגל מבחינתי שלקחנו אותו אחר כך גם הרחבנו אותו, זה ארבע בנות שלקחו ארבע נשים שהן מעריכות, ארבע סטודנטים סליחה, ובחרו דמויות מעוררות השראה, הם עשו ארבעה פוסטרים כאלה של ארבע נשים, כל אחת בחרה אישה מעוררת השראה, וכשאתה מפנה את האייפד עולה בעצם הווידאו של הסטודנטית שמסבירה מדוע היא בחרה בדמות הזאת, מספרת קצת על הדמות, מדוע היא בחרה בדמות הזאת ולאן זה לוקח אותה, ובאמת היה לנו את נטה ברזילאי, את דנה אינטרנשיונל, את אופרה ווינפרי ומרים פרץ, ואתם יכולות לתאר לעצמכם איזה סוגיות של זהות עלו בסרטונים האלה. מה שעשינו אחר כך, עשינו פרויקט ככה יותר גדול, שלקחנו, אספנו מסטודנטים דמויות מעוררות השראה, הצבנו את הלוח, וכל אחד יכול היה לבוא ללוח, לבחור דמות מעוררת השראה מבחינתו, ולהוסיף סרטון עם מדוע היא מעוררת השראה מבחינתו. היה פרויקט מעניין שעשו בנות על התבשילים של הסבתות שלהם, לקחו מפה, והראו אחת ממצרים, אחת ממרוקו, העלו סרטונים עם הסבתא, שוב, כל החיבור הזה בין הרבדים הדיגיטליים, שהם בעצם לא נעלמים, צילמו את הסבתות שנה אחרי זה לצערנו, סבתא אחת נפטרה, והן ממשיכות ללמוד איתי ועושות עוד פרויקטים טכנולוגיים, אז כל הכוח הזה של העולם של הדיגיטל, שהוא לא נעלם, המפה היינו צריכות לחפש אותה, אבל את הרבדים האלה אפשר היה לעשות להם. יש גם זהות מקצועית, עיסוק, פה יש ספר שורשים, לוקחה מישהי את הספר שעשתה כשהייתה צעירה, והחליטה להוסיף לספר של אז עוד רבדים והסברים בפרספקטיבה של גיל. באמת פרויקטים מעניינים שמחברים בין ישן לחדש, אין בלי ניהול כיתה, כמובן שהיו גם קצת פרויקטים שעסקו במשמוע, תמיד אוהבים סטודנטים, שמו כללי התנהגות שיצרו סרטונים יחד עם תלמידים, לפני בריכה, לא משנה, פחות זה.
ובאמת פרויקטים שהעלו את התכנים, לקחו עוד צעד קדימה, והם עצמם בפרויקט העלו את התכנים של המשתתפים בלמידה, גם בלמידה של הכיתה שלה, זה לא היה רק צריכה של מה שהיא הכינה, אלא מורה לספרות לקחה את הסיפור שהיא לימדה, ובעצם העלתה עם התלמידים את החוויות שלהם ואת הציורים שהם ציירו בעקבות הלמידה. טוב, אני יכולה, מתלהבת מהסטודנטים שלי, אני יכולה לדבר על זה עוד ועוד, וכאילו כל פעם מזכרת, אוי, איך לא נתתי את הדוגמה הזאת, שהיא נתנה הנגשה של הלוח הזה, ועכשיו יש לי קבוצה שעושה מילים בערבית ועברית, כדי להנגיש יותר את השיח הדו-שפתי, הדו-לשוני בלווינסקי, כאילו, יש הרבה מאוד פרויקטים, ובאמת לנסות לחבר איך הטכנולוגיה מאפשרת לנו לחשוב מחדש על הלמידה. אז אני רוצה שנייה לסכם ולהגיד מה אני ככה רואה בתהליכי הלמידה. אז קודם כל, הם מתנסים בלמידה שמבוססת פרויקטים עם טכנולוגיה שהיא לא פשוטה להם, ואני אוהבת את זה. הם לא מסתדרים איתה תמיד, היא לא קלה להם. החסרונות שלה הם מבחינתי בחשיבה של חיבור, של מה ה-VR הזה, בסדר? מה שראינו, מה עושה לסטודנט באדריכלות שראינו קודם. זאת אומרת, זה הדבר שהכי מעניין אותי, מעבר לפרקטיות שעכשיו הוא יכול להרגיש את זה, מה זה עושה לו? שהוא יכול לבנות, איך זה משפר את יכולות החשיבה והניתוח שלו, איך בעצם אנחנו יוצרים עולם, מכניסה גם קצת את העולם החברתי ערכי שלנו, זאת אומרת, זה לא או, מאוד מאוד חשוב לנוע בין הפיזי לדיגיטלי, כן, הם למדו גם מה זה מציאות רבודה, שהם מן הסתם משתמשים בה והשתמשו בה יותר ויותר, ולא תמיד הם מבינים שזה אחד הדברים שמטרידים אותנו אצל האדם בכלל עם האוריינות הדיגיטלית, לא, אבל בוודאי אצל מורים. הניתוח של מבחינת למידה, הניתוח של הטריגר והרובד, זאת אומרת, זה מדהים עד איזה שלב בבנייה של הפרויקטים, אנשים עדיין מתבלבלים בין מה הטריגר בעולם האמיתי, כי בעצם אני סורק את הטריגר בעולם האמיתי והופך אותו גם לדיגיטל. ונכון, זאת אומרת, הוא אנחנו צריכים, התמונה צריכה להיות באימג' בסוף דיגיטלי, כדי שהתוכנה תזהה אותה ותעלה את הרובד. אז החשיבה כל הזמן להחזיק מה הטריגר ומה רובד, גם ברמה הטכנית, אבל גם ברמה הקונספטואלית של החשיבה, בעצם מה אני רוצה שיהיה בעולם הפיזי, ומה יבוא מולו בעולם הדיגיטלי, הוא תמיד מאתגר אותם, ושם נעשים הרבה מאוד פיצוחים של למידה, מאוד משמעותיים מבחינת מה הצורך של הלומד, איך איזה פיגומים הוא צריך כשהוא רואה את התרגיל במתמטיקה, איך אני יכול ליצור טריגרים שונים לתלמידים שונים, בסדר? שם יש המון מאוד פיצוח שמבחינה פדגוגית אותנו מעניין, ואיפה נכנסת שם הטכנולוגיה, זה מבחינתי הדברים. להגדיר צרכים מחדש, כמו שאתם רוצים שנעשה פה היום, להגדיר, אוקיי, טכנולוגיה חדשה, יש צרכים חדשים, זאת אומרת, גם זה אנחנו עושים. ואולי קצת אמרתי את זה, ניתוח של התהליכי למידה של התלמידים שלהם, פתאום שאתה בונה משהו חדש, אתה מסתכל מחדש על מה בעצם הלומד חווה, או מה בן אדם צריך כשהוא מתמודד עם תוכן מסוים, או עם מיומנות מיוחדת. טוב, נו, יש גם אתגרים. שרון, יש לי דקה. זהו, אני חושבת שנשמח באמת לאפשר שאלות, אם זה בסדר. אוקיי, אז אחלה, אז אתם רואים, וגם קצת שילבתי מה היו האתגרים, אז אני אשמח לשאלות ורעיונות ומחשבות. אני אסגור את המצגת, נכון? נראה יותר גדול. כן.